מעבר חד לעניין הבא שלנו. איגוד הרופאים המרדימים התריע בשבוע שעבר מפני מחסור עולמי חמור באפידורל. התראה שהגיעה לאחר שהיצרנית העיקרית של ערכות האפידורל הודיעה שלא תעמוד בדרישות האספקה. אז האם היולדות בישראל צריכות להיות מודאגות? איתנו קיילה עמיאל, מיילדת במרכז הרפואי מעייני הישועה, וחברת ארגון המיילדות בישראל. שלום. שלום, היי. אז קיילה, כרגע אין מחסור, וזה גם המסר שלכם, של ארגון המיילדות. נכון. אבל לא בטוח בכלל שלא יהיה מחסור עתידי. נכון, זה לא בטוח, אבל אנחנו כרגע מדברים על מחסור עתידי, אנחנו לא מדברים על מחסור שכרגע קיים. בכל הבתי חולים, בכל הארץ, אין מחסור, וכל אישה שתרצה לבוא ולקבל אפידורל, יש לה. כלומר, כרגע יולדות שמגיעות לבתי החולים יכולות להיות רגועות לגמרי. לגמרי יכולות להיות רגועות, בהחלט, כן. ובכל זאת, כיוון שנגיד יש נשים שלא עומדות ללדת בשבועות הקרובים, אלא יותר בתקופה של החודשים הקרובים, אולי אפילו קצת יותר קדימה, יש משהו שאפשר לעשות כדי למנוע מחסור? אולי לפנות ליצרנים אחרים למשל? כי אם אני מבין נכון, אחת הסיבות העיקריות למחסור היא שיש בעיות עם חומרי גלם שהמקור שלהם באוקראינה. זהו, אז יש בעצם חשש למחסור בערכה של האפידורל עצמו. אין מחסור בחומרי הרדמה. ואני אגיד לך שאני גם אמורה ללדת בחודש-חודשיים הקרובים. וגם לי היה את החשש הזה. אבל הבנתי שלא יהיה חשש ומשרד הבריאות עושה הכל. אם את אומרת שאת לא חוששת, כן. אני מניח שזה ירגיע עוד הרבה אני לא חוששת, ילדות עתידיות. ואם חס וחלילה יקרה מצב, כן. אז המיילדות בכל הארץ לגמרי בשביל אנשים, בשביל לתמוך בהן. יש המון סוגים אחרים של משככי כאבים שאפשר לקחת. כלומר, יש אלטרנטיבה בלידות לאפידורל. יש אלטרנטיבה, אבל עושים באמת הכל כדי שאישה תממש את הזכות שלה ללדת עם אפידורל וללא כאב. טוב, אז אנחנו נקווה שהמשבר הזה ייפטר עוד לפני שהוא התחיל. אמן. וקיילה עמיאל, מיילדת במרכז הרפואי מעייני הישועה, חברת ארגון המיילדות, תודה רבה לך שבאת לכאן להרגיע.